אני רואה את עצמי בתור צלם, קודם כל יוצר, ומשם התחלתי, שזה סדרות מאוד מאוד אישיות, שעוסקות בביטוי אישי, שמתעסקות בעכשיו, בעבר האישי שלי, בעולם החיצוני, בעולם הפנימי וכל המרחב הזה. אני עובד עבור עיתון הארץ מ-2003, שזה באמת צילום פורטרטים, זה צילום מחול, אחרים זה פרויקטים דוקומנטריים, שלפעמים הם של כמה ימים, יום, יומיים, שלושה ימים. מה זאת השפה הזאת? שגם מדברת על סיטואציה יומיומית רגילה לגמרי. מישהו קונה חלב במרכולת, לצורך העניין לא זה, אבל ברמה של הסתמיות של הרגע. ולהשתמש ברגע הזה לדבר על הלך רוח של התקופה, לרמוז על עתיד לאו דווקא חיובי או אופטימי. לדבר על משהו אישי שקשור אליי, שקשור לאיך שאני רואה את העולם. אז כמה וכמה ערוצים שקשורים בדיאלוג פנימי וחיצוני, ואני חושב שלגבי הפחד הזה, לגבי העתיד, הריצוד הזה, זה אחד מהדברים שאני הכי מנסה, או מקווה שאני מצליח לשקף בתוך העבודה, שכל הזמן יש איזה זמזום כזה לא נעים של איזשהו תחנת רדיו שלא לגמרי קולטים אותה כמו שצריך. אני רוצה שהוא ירגיש שהמלחמות האישיות שלו מול העולם, ובכלל המלחמות הגדולות של העולם, הן מיותרות. אני רוצה לגמד את המציאות שאנחנו כל כך מתעסקים בה בצורה כל כך אדוקה כדי לתת משמעות. אולי איזושהי יכולת לקחת צעד אחד אחורה, ולהבין שזה לא כאילו איזשהו משהו שקשור בפרופורציות.